קורה פה פה בחרנו שאלה שהיא שונה מהותית, ממש שונה לגמרי מהשאלות, מהשאלה הקודמת לפחות שהכרנו. כאן יש איזשהו שילוב של פונקציה, ובתוך הפונקציה בונים אה, עוד משהו. בואו נראה מה קורה כאן. ישר משיק לפרבולה y שווה x בריבוע בנקודה שבה x הוא בין 0 ל-1, זאת אומרת שימו לב הישר משיק הוא לא יכול להשיק בכל נקודה, הוא יכול להשיק רק בנקודות שה-x נמצא בין 0 ל-1, אבל שימו לב לא 0 ולא 1, בואו נמרקר את זה איכשהו, רק פה אפשר להשיק רק בתחום הזה, המשיק יוצר משולש עם ציר x, המשיק יוצר משולש עם ציר ה-x ועם הישר x שווה 1. מצא את השטח המקסימלי של המשולש הנוצר באופן שתואר. חבר'ה, אני מעט את הקצב מעט, אני חייב לוודא שמה שאני מסביר כרגע, אתם מבינים. כי אם לא תבינו את ההתחלה, את ה... נקרא לזה את הרציונל של השאלה הזאת, אז לא יהיה הרבה טעם בפתרון שלי אחר כך. מה הרעיון? אני אנסה לקשקש, ואני לא, אתם יודעים, לא יותר מדי יודע לעשות את זה, יפה. אבל תחשבו שאני יכול לבחור נקודות שונות בהן אני אעביר משיק, נכון? אבל קודם אני אעביר את הישר x שווה 1. אוקיי, ניסיתי להעביר ישר אנכי, אתם רואים זה הכי אנכי שהצלחתי בשידור, אוקיי? אז הישר הזה הוא בכל מקרה x שווה 1. דמיינו קצת דמיון, תחשבו שהצלחתי לצייר ישר x שווה 1. אוקיי, עכשיו אני מעביר כאן איזשהו משיק. עכשיו, ברור שבין המשיק לישר, ובין המשיק לישר, שימו לב, המשיק יוצר משולש עם ציר ה-X, הנה הוא. אנחנו תכף, תכף אנחנו נראה ציור מאוד יפה, בטח לא כזה. אז במצב הזה אני מאוד רוצה לגלות מהן הגבולות, מהן, המשול... איזה משולש נוצר כאן. אז קודם כל יש את המשיק, יוצר משולש עם ציר x, הנה ציר x, אני מעבה אותו היטב היטב, זה ציר x, זה הישר x שווה 1, והנה המשיק, אוקיי? ציור נוראי, ובואו מיד נעבור לציור מסודר יותר, אין פה ספק, נכון? הרבה יותר נוח באמצעים מוחשבים לצייר את זה, אז אנחנו רואים גם את המשיק, רואים גם את ציר ה-x, ורואים את הישר x שווה 1. אני רוצה להגיד לכם משהו, מה הבלבול uh, uh, שיכול להיווצר, אתם יודעים, uh, אני אגיד את זה ככה, נכון? כמו שאתם מקלידים בסמארטפון, יש השלמה אוטומטית של המקלדת, נכון? מה שדומה לו לקרות לכם כאן. יש לנו שני סוגים של טעויות, או שאנחנו לא קולטים איזשהו נתון שניתן לנו, או שאנחנו ממציאים נתון שלא ניתן לנו, אוקיי? אז... Uh, למשל, מכיוון שאתם גם בוגרי אינטגרלים, אתם עושים לחשוב שמחפשים פה איזה משהו, איזשהו שטח המוגבל עם גרף הפונקציה, ממש לא. ממש לא מחפשים כאן שום שטח המוגבל בגרף הפונקציה, אלא מחפשים רק את השטח הזה. עכשיו, בכל בעיית ערך קיצון, עלינו להבין את הדילמה. מה הכוונה? שאם אה, נעביר את המשיק בנקודות שונות, אז כמובן נקבל גם שטחים שונים. הלוואי והייתה לי יכולת לצייר את זה בשידור, אני גם לא בשידור לא יכול לצייר את זה, זאת האמת. אז uh, הנה פה, uh, באדיבות מינה, אנחנו רואים כאן את השרטוט של אחד המשולשים האפשריים, וקשה uh, קצת uh, להראות uh, משולשים שונים, כי זה יהיה מאוד מאוד מבולבל, אבל מה שעשינו כאן בעצם, הראינו איך משתנה השטח כתוצאה מבחירת נקודת ההשקה, אוקיי? שימו לב איך משתנה השטח כתוצאה מבחירת נקודת ההשקה. שימו לב לעוד משהו חשוב, שגם הפעם אנו רוצים למצוא את השטח המקסימלי של המשולש. כדאי לרשום את זה באיזשהו מקום, או בכלל, כדאי לנהוג במין כלל כזה, תמיד כשאני מסיים, ניגשים ל... לה... שאלה מחדש, קוראים ומסתכלים ורואים מה בעצם ביקשו ממני בסופו של דבר, אוקיי? אני מקווה שהרעיון הזה ברור. אז אני חושב שאתם כבר הבנתם שהנקודה שאני אבחר על הפונקציה y שווה x בריבוע תקבע בסופו של דבר את שטח המשולש. אז למה בעצם? רק אני אגיד אולי עוד מילה, כי ברור לנו כי ככל שנקודה תהיה נגיד נקודה עם x יותר קטן, נקבל בסיס יותר קטן, הנה הבסיס פה, כן, אבל מצד שני, יותר גדול סליחה, אבל הגובה היא קטן. אז אתם יודעים, איכשהו אנחנו רוצים לראות בין כל הווריאציות האלה את הווריאציה שמניבה את השטח הגדול ביותר. אז פה מופיע לנו ציור שבו אנחנו התרכזנו בקטע הרלוונטי של גרף הפונקציה, מכיוון שבלאו הכי אמרו לנו שה-x הוא בין 0 ל-1, אז לא ממש מעניין אותנו מה קורה בחלק השלילי של ציר ה-X. אז בחרנו איזושהי נקודה אופיינית, ונסמן את נקודה T באמצעי הבא. בואו נגיד ש-T יהיה משהו כמו T ו-T בריבוע, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו נבחר שהשיעור האופקי של הנקודה הוא T, אז אין ספק שהשיעור הנכי יהיה T בריבוע, וכל זאת למה? כי הנקודה T גדול היא יושבת על פרבולה y שווה x בריבוע. אני מקווה שהנקודה הזאת מאוד ברורה. עכשיו אני חייב כבר לחשוב תמיד בשלב זה על האסטרטגיה של הפתרון. אם אני בחרתי איזשהו משתנה, בעצם יש לי פה משתנה יחיד t, ובעצם כל הפונקציות או כל הבעיות הקיצון שאתם תפתרו, הם כולם יהיו באמצעות של, הגע, של פונקציה עם משתנה יחיד. יש גם פונקציות עם יותר משתנה יחיד, אבל למזלכם, לא מבחינת הבגרות. אז אני, אנחנו צריכים לחשוב בשלב זה, האם המשתנה היחיד הזה הוא מספיק לי כדי לבטא את פונקציית השטח. לי כבר ברור שפונקציית השטח, בואו נכתוב את זה S A B C, A B C, אני רוצה שזה S כפונקציה של T. עכשיו, בואו נחשוב. אז אני אומר לעצמי את הדבר הבא, אוקיי, הרי נקודה, השיעור של נקודה t יקבע לי מיידית את משוואת המשיק, נכון? כי אה, בכל נקודה על גרף הפונקציה, לכל נקודה על גרף הפונקציה מתאים רק משיק אחד ויחיד, אוקיי? אז יש לי כבר נקודת השקה, הנה הנקודה הזאת t, t בריבוע, נגזור את הפונקציה המאוד פשוטה הזאת, נציב את t ונקבל את השיפוע, מרגע שיהיה לי גם נקודה ושיפוע, אני מיידית מוצא את משוואת המשיק. אז אולי בואו נעשה את זה בטיוטה, רק נחשב את משוואת המשיק. אנו מסכימים שפונקציה הנגזרת y-tag שווה ל-2x, האם אנחנו מסכימים שהשיפוע a שווה... y tag הנה, כשל בכתיבה, האם אנחנו מסכימים ש-a שווה f tag בנקודה t, uh, הכוונה הייתה y tag שזה אותו דבר, בנקודה t, או בעצם שני t. אז בעצם מה יש לי כאן? יש לי נקודה t, t גדול, שסימנו אותה ב-t ו-t בריבוע, uh, יש לי שיפוע השווה ל... שני t. יש משוואת משיק שאנו מקריאו, משוואת קו ישר על פי נקודה y-y0 שווה a x-x0. Uh, אני מקווה שרובכם משתמשים במשוואה הזאת. Uh, יש כאן משוואה uh, כדי למצוא משוואת ישר כאשר נתונה נקודה x0 y0 ושיפוע. מבחינתי זה כבר לא חשוב לי שמדובר במשיק. העובדה שזה היה משיק, זה עזר לי רק לחשב את השיפוע של הישר. אז אני פשוט מציב y שווה s y שווה, עוד לא. זה יגיע עוד מעט, y מינוס t בריבוע שווה לשיפוע 2t כפול x מינוס t. אז מאוד ברור כאן שאם נעביר אגפים, אז נקבל משהו כזה. y שווה שני t כפול x, נכון? ופה אני רואה מינוס שני t בריבוע ועוד t בריבוע, זה מינוס t בריבוע. חבר'ה, מאוד מאוד חשוב שנבין שמדובר כאן במשוואת קו ישר. לפעמים אנחנו עשויים לחשוב, וואו, קיבלנו פה פתאום איזו פונקציה ריבועית. לא, מכיוון שהפונקציה היא פונקציה של x, קו ישר. y לפי x, וה-t כרגע משמש לי כפרמטר ב, eh, במשוואה הזאת של קו ישר. אני חייב להגיד שיש כאן אלמנט מבלבל, כי t כרגע משמש אותי כפרמטר במשוואת קו ישר, ועוד רגע הוא יעלה בדרגה והוא יהפוך מבחינתי להיות המשתנה של הפונקציה, כאשר אני ארצה להגיע למשוואת השטח. של המשולש המקווקב כאן. טוב, בואו ניתן למצגת לדבר, מה גם שהיא מדברת בצורה רהוטה יותר ממני. אז הנה יש כאן t ו-t, t, t בריבוע, משוואת משיק, קיבלנו את המשוואה שלנו, נכון? אנחנו רואים את השיפוע ורואים את נקודת חיתוך עם ציר y, הכל בסדר. אז כבר על השרטוט הזה נבין שאין לנו כאן שום קושי בעצם להגיע למשוואה של השטח כפונקציה של t, וזאת למה? בקלות נוכל למצוא את הנקודה הזאת, כי בעצם הנקודה הזאת זה נקודה בה המשיק חותך את ציר ה x, נקודה בה y שווה ל-0 נוכל בקלות למצוא את הנקודה הזאת, כי נקודה c זה נקודה ב... המשיק חותך את הישר x שווה 1, זאת אומרת בנקודה c, מה נעשה בנקודה c? נציב כאן x שווה 1 ונקבל את נקודה c, כאן נציב y שווה 0 ונקבל את נקודה a. אני מקווה שהעניין הזה ברור. זאת אומרת, אני יכול... אה, יש את תחושה שהתעלמתי משאלה שנכנסה לפה, אז אולי אנחנו באמת אה, עוד רגע, ממש עכשיו נכניס את השאלות שבינתיים אה, נכנסות אלינו, זה נקודה, זה זמן טוב לעצור, אה, כולם הבינו שיש משיט ויש כוונה אמיתית אה, לבטא את שטחו של המשולש. אז בואו נראה את השאלה הראשונה. השאלה הראשונה היא של בחור בשם רון מנתיבות המכללה הטכנולוגית של חיל האוויר הטכני, באר שבע, אנחנו ממש שכנים יחסית. לא הבנתי למה הוא... חבר'ה, יש איזו בקשה קליט, בואו ננסה לזכור את זה מעכשיו ועד סוף השידורים שלנו, בסדר? כי לפעמים כשאתם, כששואלים למה הוא סימן או משהו, אנחנו עשויים לחשוב שהשאלה לא מופנית אליי. אז אם תרצו שאני אענה, תשאלו, מדוע סימנת, ואז אני אבין שאתם רוצים שאני אתן מענה לשאלה הזאת, אבל בואו נתייחס לגופה של השאלה. לא, לא הבנתי למה סימנת בנקודה t נקודת השקה, שזה t ו-t בריבוע. זה בגלל הנקודות הנתונות על הגרף? אז קודם כל ככה. תראה, אם הגרף או פונקציה הייתה אחרת, נניח היה, אה, הפונקציה הייתה פונקציית סינוס, נניח הייתה לי פונקציה y שווה סינוס x, אז הנקודה הייתה t, סינוס t. אם הייתה לי פונקציה y שווה x בשלישית, אז הנקודה הייתה t, t בשלישית. תחשוב על סיטואציה, בוא נחזור, תחשוב על בוא נחזור לפונקציה שלנו. הנה, אנחנו רואים את זה כאן בגדול, הנה הפונקציה שלנו כאן. תחשוב, שאם אני לוקח נקודה 2, אז ה-y הוא 2 בריבוע. אם x שווה 3, אז y שווה 3 בריבוע. אם x שווה ל-t, אז כמובן ה-y יהיה שווה ל-t בריבוע. אני מקווה שהנקודה הזאת ברורה. בואו, יש פה עוד איזו שאלה אחת, הייתי רוצה להתייחס גם אליה. פה אה, מישהו שואל את השאלה הבאה, זה שיראל יוניאן, אם אני לא טועה, משערי תקווה, אולפנת הללי, אה, הל אני מקווה שאני מבטא נכון. אה, למה שיפוע שווה לשני t אוקיי, okay, אז אנחנו יודעים שבעצם בכל נקודה על גרף הפונקציה, הנגזרת שווה לשיפוע משיק באותה נקודה. וגם ההפך, אם אני רוצה למצוא את השיפוע של המשיק בנקודה t, אני צריך לחשב את הנגזרת ולהציב את הערך ה x של הנקודה. אז ביצענו גזירה, קיבלנו שהנגזרת, אני אקשקש פה עוד פעם, y שווה, שווה ל-2x, ואז... אז ביצעתי y-tag של t, לאחר הצבת t קיבלתי שני t. חבר'ה, אני רוצה להגיד גם עוד משהו קטן בנושא של שאלות שאתם שואלים. הרי אתם יודעים, מכיוון שהזמן קצר, אז אני לא חוזר ולא מוודא שבאמת באמת הבנתם אותי, וככה אני גם יוצא מעט מתוסכל מזה, כי אני רגיל עם תלמידים מעט אחרת. אבל אני מאוד מקווה שתשלימו את ההבנה, יש לכם שני אופציות. אופציה ראשונה, כמובן, להוריד את המצגת ולעבור שם. על הדברים בצורה מאוד מאוד איטית, וכמובן המורים המקסימים שיש לכם בקבוצות הוואטסאפ ישמחו מאוד לפרט ולתת לכם הסבר נוסף ומעמיק בקצב שמאפשר את קבוצה ולא כל כך מאפשר השידור שלנו. אוקיי? טוב, אני צריך לחזור לנקודה שבה היינו. אז הבנו שישנו כבר את Y, ועכשיו אנחנו רוצים בסך הכל להביע את... השטח. אז תראו, מכיוון שהסברתי לכם, ואני חושב שאתם הבנתם שאני יודע למצוא את נקודה A, אז אני רוצה אולי לכתוב לכם רק משהו קטן, בואו נראה אם יהיה לי נוח יותר כן, יהיה לי הרבה יותר נוח להגיד את זה כאן. תראו, אני אפילו לא עסוק במציאת הנקודות האלה, כי למצוא את הנקודות האלה זה מאוד פשוט והסברתי, אבל אני רק אגיד ככה, שקטע AB, אני יכול להגיד שזה בעצם האורך קטע AB הוא X של נקודה B, מינוס x של נקודה a. עכשיו חבר'ה, x של נקודה b הוא 1, נכון? שימו לב, אורך הקטע הזה, אורך הקטע הזה מ-a עד b הוא הפרש ערכים ה-xים של שתי נקודות. מצד שני, אורך קטע bc הוא כמובן, הייתי רוצה להגיד שזה הפרש בין שני ערכי -E y, כי מדובר בקטע ניצב, אני אכתוב את זה לרגע שזה y של c. מינוס y של b, רק בואו נשים לב ש-y של, uh, של b הוא למעשה שווה ל-0, נכון? y של נקודה b שווה ל-0, מכיוון שנקודה b מונחת על ציר x. בואו נאבד את זה למניעת כל ספק. נקודה b מונחת על uh, ציר x, וכמובן זה בדיוק מה שאנחנו ביצענו. והתחלנו לחפש, לחשב את הנקודות, אז זה לא באמת היה מסובך. אמרנו, נקודה C, הנה, זה חיתוך המשיק עם הישר X שווה 1. הצבנו בסך הכל במשוואת הישר שקיבלנו, הנה המשוואה שלנו, הצבנו X שווה 1, אז זה לא ממש מפליא שה-Y ישווה בדיוק T -T 2 T מינוס T בריבוע, ובכך קיבלנו את נקודה C. למציאת נקודה A נשווה את המשיק כמובן ל-0, כי ה-Y שווה 0, מניח שנראה את זה בשקף הבא, הנה השקף הבא, אה, פה אני רוצה להגיד משהו, כאן יש השוואה ל-0, שימו לב, אנחנו לא ממש הסברנו מדוע מותר לצמצם בשני T, אתם יכולים לחשוב על זה אבל אה, אני אגיד ברור שמותר לצמצם ב-T מכיוון שנתון לי ש-T מונח בין 0 ל-1, אז אין לי חשש שאני אאבד פתרון. ככלל, אני אומר לתלמידים הרבה מאוד פעמים, אסור לצמצם במשתנה, כי אנחנו עשויים לאבד פתרון, אבל אני תמיד אומר, יש יוצא מן הכלל. אם אני יודע שהמשתנה, או הביטוי שבו אני מצמצם, הוא אי שלילי לכל ערך של משתנה, או שהוא נמצא בתחום כזה שהוא לא יכול להיות שווה לאפס, מותר לצמצם. דרך אחרת, כמובן, הוצאה מחוץ לסוגריים, כך או אחרת, יש לי את הנקודות, ואני יכול לבטא כרגע, די בנקל, את השטח כפונקציה של t. בואו נתייחס כרגע, יש לנו עוד שאלה, בואו נתייחס אליה גם. אה, בואו נראה, בואו נראה את השאלה הבאה. האם יכולנו בתחילת התרגיל לבחור את המשתנה? להיות שיפוע משיק, איך אני יכול לדעת כשאני ניגש לתרגיל מה כדאי לבחור? מי ששואל את השאלה הזאת זה יונתן פרידמן נס ציון. אני חייב להגיד לך, יונתן, אני חייב להחמיא לך על השאלה המקסימה ששאלת. התשובה היא כן. ברור שכן, אבל אני חייב להגיד שיכול להיות, ואני, אתה יודע, בוא נגיד, כמו בשחמט, צריך להריץ כמה נתונים קדימה כדי לראות האם כדאי לעשות את זה. המשמעות של מה שאתה אומר, שאם אני אבחר בתור משתנה את M, נכון? אז אני אצטרך למצוא איזשהו משיק מאוד מסוים שמשתנה שלו m. אז אני עדיין אוכל לעשות את זה, נגיד, אוקיי, נניח שמשתנה שווה m, נגזור את הפונקציה, נקבל שני x שווה m, נכון? משם אני אוכל להמשיך, כמובן, שוב אני אוכל להגיע לערכו של uh, השטח. זאת אומרת, האם אפשרי או לא אפשרי? בהחלט אפשרי, ואתה לחלוטין uh, מוזמן לבדוק האם זה יותר פשוט, או שזה באותה רמת קושי. או פתאום זה יכול להפוך גם ליותר מורכב. אבל אני כבר אמרתי שיש הרבה מאוד דרכים לגשת לפתרון של כל שאלה, שאלת ערך קיצון, ואני מעדיף לתת לכם כאן בשידור, נקרא לזה, את הדרך הראשונה שתעלה בראשו של כל תלמיד. אנחנו, הניסיון מוכיח שאנחנו בבחינות בגרות לא כל כך יצירתיים, ונוטים יותר להיצמד לדרכים, נקרא לזה, הטבעיות הראשונות. שעולות לנו לראש. אוקיי, okay. אז uh, בסך הכל אחרי שביטאנו את הנקודות, שימו לב, יש כאן נקודה A, ויש, uh, באיזשהו מקום אני ראיתי, uh, ויש גם את נקודה C, כמובן בקלות אחרי הצוואה של X שווה 1, והנה הנקודות מופיעות כאן בצורה מאוד מסודרת. כמובן שאל uh, תסתפקו בהסבר שלי, מומלץ מאוד לחזור ולפתור כל תרגיל בנפרד. זה עוד איזה טיפ חשוב שאני רוצה להגיד לכם כבר עכשיו, אני אפילו לא מחכה לסוף המשדר, שאני אומר לתלמידים, אתם יודעים לפתור רק את התרגילים שאתם פתרתם לבד. זה שצפיתם בי כרגע פותר את השאלות. או אפילו אם אתם תצפו במצגת המלאה ותעברו אליה בפירוט רב, זה עוד לא מבטיח שאתם יודעים לפתור את השאלות. אני ממליץ לקחת כל שאלה ולפתור אותה. לבד, אוקיי? ולוודאי שאתם מבינים. אז חברים יקרים, אז אני כבר כתבתי לכם, נכון? xb-xa, קטע a,b, yc-yb, קטע b,c, נכפול אותם, נחלק בשתיים, ונקבל כאן כמובן את הביטוי לשטח. אז שימו לב, יש כאן ביטוי, יש כאן בעצם, החלק הזה מבטא את a,b. החלק הזה, למעשה השיעור ה-Y של C מבטא את הגובה של המשולש, שזה הנה המשולש, הוא מקווקם, אני לא רוצה לקלקב מעבר לזה, נחלק בשניים, פה מדובר באלגברה מאוד מאוד פשוטה, מגיעים כאן לנוסחת שטח של המשולש לפי T. אני רוצה להגיד לכם משהו, כאן יש איזושהי בעיה, לפעמים לוגית, כי המשתנה קודם היה X בפונקציות, ופתאום T, משנה תפקיד, אוקיי? ה-T הוא כרגע המשתנה שלנו, כי אנחנו רוצים לבדוק איזה ערך לתת לשיעור ה x של נקודת ההשקה, וסימנו ערך זה לידי T, כדי שהשטח של המשולש המבוקש יהיה מקסימלי, אוקיי? אז ברור שעכשיו הגזירה של פונקציית S תיעשה הפעם לפי T. שימו לב, הגזירה תעשה עכשיו לפי t, זאת אומרת כי מישהו יחשוב חלילה ש-t הוא פרמטר, אז ברור שכל הנגזרת של השטח תהיה פתאום 0, וזאת לא הכוונה, עלינו לבדוק מהו ערך של t, עבורו השטח הוא מקסימלי, אז כמובן אה, נחשב את המקסימום של הפונקציה, לגזור פונקציית פולינום לא באמת מהווה מכשול, אני עברתי אתכם על הקטעים בשאלה הזאת שבאמת מהווים מכשול, שוב אני רוצה להזכיר לכם, חבר'ה, לא סוף. אתם, אחרי שתמצאו, יש לכם כאן נקודה חשודה ותוודאו שאכן יש כאן ערך מקסימלי, אתם תהיו חייבים לזכור שמה שאתם מחפשים כאן... זה לא עבור איזה ערך של הנקודה, או עבור אלו, איזה מיקום של נקודה T מתקבל שטח מקסימלי, רוצים את השטח המקסימלי. זאת אומרת, אחרי שקיבלתם את הנקודה הזאת, וידאתם שמתקבל כאן מקסימום, באחד משני אמצעים, או באמצעות נגזרת שנייה, שבמקרה הזה היא מאוד מאוד פשוטה, או באמצעות טבלה, אתם תחזרו ותציבו את T שווה שני שליש ב... פונקציית השטח כדי לתת תשובה מלאה. עוד משהו אני רוצה להגיד לכם בהקשר של בעיות ערך קיצון כבר עכשיו. שימו לב חברים, חשוב לדעת שאתם מקבלים כאן ניקוד, נקרא לזה, לפי כל שלב. זאת אומרת, גם אם הצלחתם רק לבטא את הפונקציה, כבר אתם מקבלים ניקוד מסוים. הצלחתם להגיע לנגזרת, אתם מקבלים שוב ניקוד. הצלחתם לפתור משוואה עוד ניקוד. זאת אומרת, זה לא שאם לא הצלחתם להגיע לפתרון ממש-ממש, אז, אז כמובן לא תקבלו ניקוד, זה ממש לא כך. אוקיי, אה, כאן יש בסך הכול חישוב מאוד פשוט, נגזרת שנייה. Uh, בעצם אני לא חושב שרציתי להגיד עוד משהו בהקשר של הפונקציה הזאת.